שלום אחינו היקרים, עמך בית ישראל בתפוצות. שמי יאיר רביבו, אני ראש העיר לוד ב10 השנים האחרונות. עיר עם כ100,000 תושבים, 70% יהודים ו30% מהחברה הערבית. בחודש מאי 2021 עברה העיר לוד תקופה קשה, בה המרקם העדין והדו-קיום הופרו על ידי גורמים קיצוניים, והיינו עדים לפרעות ולמהומות קשות ברחובות העיר, ובעיקר בשכונות המעורבות. מאז, ברוך השם, התאוששנו. וכמו כל עם ישראל, אנחנו כיום תחת מתקפת טילים, לאחר הטבח הקשה והנורא שעברנו ביום שבת, בשמחת תורה, טבח נורא על ידי החמאס, ובו נרצחו למעלה מ1,300 יהודים על ידי בני עוולה. אני פונה ללבכם בשעה קשה זו, ומבקש את עזרתכם. אנו זקוקים מאוד לתגבור מקלטים בעיר, ולהתקנת מערכת שליטה מרחוק על מנת שנוכל לפתוח את המקלטים בחירום, הן בחברה היהודית והן בחברה הערבית. בכל זאת, לחיזוק ביטחונם וחייהם של כל תושבי העיר לוד, יהודים וערבים כאחד. הדבר הזה יעזור לנו לטפח מחדש את הדו-קיום, להפחית את המתחים ולטפח את השכנות הטובה שהייתה בעיר במשך שנים, וחלילה למנוע שוב פרעות מגורמים קיצוניים. אני מודה לכם מקרב לב, לכל סיוע שיעזור לנו להתכונן ולהיערך לכל צרה וצוקה בחבי עירנו. נשמח מאוד להיערך אתכם בעזרת השם בימים שקטים וטובים אצלנו בלוד, עיר התנאים, השער של המדינה. תודה רבה.